אומנם גזרות להונגרים לקחו מהם את האדמות ולקחו את החנויות ופרנסה לא כל כך היה, אבל החיים היה עוד איכשהו. אחרי שהגרמנים נכנסו להונגריה, כמה יומים אספו את היהודים בגטאות מהספר. גם בבודפשט עיר הבירה של הונגריה. אבל זה סיפור לחוד, על זה אני אדבר אחר כך. אני אדבר עכשיו על הספר, איפה שאני הייתי. אספו אותנו לגטאות בעיירות קטנות. המצב היה גרוע מאוד. יכולנו להיכנס עם 30 קילו ניתן, זה היה גם מזון וזה היה כולל גם בגדים. עבור כמה יומים אספו את הגטאות הקטנות לגטו גדול בעיר יותר גדול. גם כמה יומים מהגטו הגדול הזה התחילו לנסוע הרכבות לאושוויץ. את השם הזה בטח אתם מכירים. הרכבות היו רכבות מסע, שלא היה ספסלים, לא היה שום דבר, ישבנו על הרצפה, על 30 קילו חבילה שלנו, צפיפות היום, מזון היה מה שעוד לקחנו מהבית, והתחילו הרכבות לנוע בדרך צ'כוסלובקיה, דרך פולניה לאושוויץ. אושוויץ זה, אתם יודעים, בין פולניה וגרמניה. זה היה מחנה השמדה גדולה מאוד. מפעם לפעם הרכבות נעצרו ונתנו לנו בלים בצרכים. היו סיר לילה ושפכנו דרך החלונות. גברים, ילדים, זקנים, כל מיני אנשים ישבו שם 5 ימים עד שהגענו. רכבת מסע, זה נסע לאט לאט, פעם עצר, פעם נסע, זה היה מאוד מאוד קשה. הגענו לאושוויץ, שמה אצלנו בקרון איפה שהייתי היה קרנות. היו כבר תינוק מת ובן אדם מבוגר שנפטר בדרך. והדרך היה בלתי אנושי. בת כמה היית בזמן הזה? אני הייתי בזמן הזה בת 20. צעירה, בריאה, חזקה. אז לא מהגיל הזה נפלו אנשים. ילדים נפלו בדרך והמבוגרים ביותר. ירדנו מהרכבות, פתחו, זה היה סגור, הדלתות היו סגורים, באו הגרמנים ובאו יהודים מפולניה שעבדו גם כשבויים. התפקיד שלהם היה להוריד אותנו, שהיה בינינו אנשים שלא יכלו לעמוד על הרגל, לא יכלו לרדת כבר, אחרי 5 ימים לשבת בצורה כזאת. הורידו אותנו מהרכבת, עמד דוקטור מנגלה, הוא היה הראש הרופא שם שהחליט לחיות עולמו. עם תנועת יד אחד הוא הראה למי ימינה ולמי שמאלה. מי שהלך ימינה זה היה גמור. מי שהלך ימינה זה היו הצעירים כמוני גם, שיכולנו עוד לעבוד ויכולנו להביא אותו 1,000 לגרמנים.
בטח שאני נסעתי עם סבתא שלי, אז בטח את סבתתי כן לקחו להשמיד, ובקושי נפרצתי אותה, שלום שלום, ואני הלכתי עם הצעירים, אותם לקחו לחוד ולגז ואחר כך לקרמטוריום. קרמטוריום ששרפו את הגופות והם עלו לעשב. אותנו לקחו לבירקנאו, אני הייתי במחנה B3. המצב במחנה הזה היה קצת אנושי לגמרי. היו צריפים ענקיים, בצריפים הכניסו אותנו, לא היה מקום, זה היה כבר לפנות ערב, לא היה מקום לשכב רק בצד. מישהו רצה להסתובב, אז כל השורה היה צריך להסתובב, שעל הגב לשכב לא היה מקום. היה צפיפות היום. היו ציורים שם עד הבוקר. בבוקר של הפלד, זאת אומרת, הציעו את כולם החוצה, שורות חמישה שורות ענקיות, וספרו כמה אנשים יש. הביאו לנו משהו לאכול, אבל זה היה בלתי אכיל. היו אנשים שאמרו בינינו, מוכרחים לאכול את הכל שאנחנו רוצים לשרוד. היו אנשים שאמרו שזה אי אפשר לאכול. מי שאמר שמוכרחים לאכול, אז אכלנו סגרנו את אב ובלינו מה שהביאו. זה היה איזה מין דייסה מכל מיני ירקות עלים, אני לא יודעת מה זה היה, אבל משהו נורא. נו בסדר גמור, צריך גם שירותים. אז בין הצריפים האלה העמידו דליים ופחים גדולים, בלי שום הסתרה, לא היה שום דבר. מי שהיה צריך ללכת זה הלך גלוי לפני העיניים לכולם. היו מי שיכלו להחזיק אותם, אבל בסופו הדבר לא היה ברירה. סביב המחנה B3 איפה שאני הייתי היה גדר תיל, אבל גרמני זקן, לא אפס, ורמאכט, שהיה להם שני סוגי צבא. היה להם הצבא הצעיר הלוחם, והיה להם, גם מבוגרים היו בלוחם, אבל מבוגרים מדי הם היו השומרים והם היו העזרה של הצבא. הם היו במדים. על יד הגדר תיל היה ביצה. ורצינו לשתות, רצינו להתרחץ, רצינו בכל זאת משהו. אז התקרבנו לגדר בזקן הזה. מה אתם רוצים? רוצים לשתות, רוצים להתרחץ. אז אמרתי, חכו שאני אתרחץ, אז תוכלו להגיע עד הביצה, עד המעלה. זה היה בן אדם, שמו של בן אדם. שבין הגרמנים היו שם. צריך להודות להם ש-99.9% הם היו קצת אנושיים. אבל היה בכל זאת כמה שבני אדם. ראינו שמי שלקח את הדליים לבור גדול, הם קיבלו תוספת חתיכת לחם.
נו, אז 4 חברות שלי התאספנו, איתי ביחד היינו 4, התאספנו, חבר'ה, אנחנו רוצים לחיות, אנחנו רוצים לאכול, אנחנו רוצים לשרוד. נעשה את הכל בשביל לשרוד. לקחנו את הדליים האלה, הלכנו איתם לבור גדול ושפכנו את התמיסה בתוך הבור. כמה פעמים ביום באו שבויים מפולניה, הם סחבו עגלה עם חבית, אז הצינו את התמיסה הזה, מילאנו את החביות והם לקחו את החביות. מהם קיבלנו לפעמים איזשהו הודעות. ונכון שקיבלנו תוספת קופסת ליום. בסדר, עשינו את זה בערך 6 שבועות. אחרי 6 שבועות, אחד מהפולנים אמר שמבררים קבוצה 1,000 נשים שהולכים לעבודה, וזה כנראה שיהיה קבוצה טובה, תשתדלו להגיע ביניהם. בא אדון מנגלה שוב פעם, שהיינו שם על יד הבור, ועשה שוב פעם מסדר, ו1,000 נשים לקח. 1,000 נשים תקווה יפרידו מהיתר, לקחו אותנו לבית מרחץ. על הבית מרחץ תושים היו, ובצד אני זוכרת היה דלת עם הסימן של המוות. אתם יודעים שזה הגולגולת עם השני הצלחה. אז לא ידענו שבאמת להשמיד אותנו עם זה, או שבאמת לשלוח אותנו. ישבנו שם על הרצפה בטון בערב, חיכינו את הבוקר, יהיה מה שיהיה. באמת, נכנסנו להתרחץ בתושים, קיבלנו סמטוזים, בגדים, סמלה אפורה, דקה קלה, זה היה קיץ. זה הכל מה שהיה לנו. והעבירו אותנו לתחנת רכבת. לתחנת רכבת, אני כבר לא זוכרת, 3-4 ימים נסענו עם הרכבת. משהו קיבלנו, הכל לא יותר מדי. הגענו לאלנדור. אלנדור זה מחנה חיצוני של בוכנוולד. את השם הזה בוכנוולד אתם מכירים. זה גם כן היה מחנה השמדה גדולה. אנחנו היינו במחנה עבודה. פחות או יותר מים היה שם, להתרחץ היה אפשרי, היה ברזים והיה מקלחת עם ברזים ועם שוקת גדול שיכולנו להתרחץ. לחבש לא יכולנו, שהיה סמלה אחד, קיבצנו ולבשנו בלי צבון, בלי שום דבר. ולבשנו בחוץ, התייבש עלינו. וכמה יומים הגיע ראש המחנה, בן אדם זקן, אפס, אבל הוא היה בן אדם. לא אנחנו יכולים עוד להודות את החיים שלנו. סידר אותנו לקבוצות שעבדנו בבית חרושת של תחמושת. יצאנו בבוקר עם בחורות חיילות אפס, הם לקחו אותנו לעבודה והם שמרו אותנו בעבודה והביאו אותנו חזרה.
לפני שיצאנו קיבלנו מרק מצלג בחינות, אבל זה היה מים עם כמה עתיקות צלג בחינות. זה היה ארוחת בוקר. יצאנו דרך יער, די רחוק היה, ביער היה עצי אלון. אחרי שבצהריים קיבלנו גם כן איזשהו מרק מאינני יודעת מה זה היה, מים עם כמה עלים וכמה... זה היה הצהריים. כשגמרנו את העבודה דרך היער האלון, חזרנו למחנה. היו בין החיילות 10 בחורות שקצת היו אנושיות, אז הם נתנו לנו לאסוף ביער את הבלוטות. אספנו בלוטות, זה היה מזון. החזירים אכלים את זה, אז גם אנחנו יכולים לאכול. היה מר, לא היה טוב. בסוף אנחנו גילינו שאפשר לאסוף קצת ענפים שנפלו, וכל חדר של הצריף הזה, איפה שגרנו, שם היו מיטות על קומות והיה תנור. עשינו, שמנו את הבלטות, חלינו אותם, וזה היה כבר אפשר לאכול. זה היה מזון. בערב שוב פעם קיבלנו את המרק מהצלג. עכשיו דבר קטן, מה שקרה איתי, אני רוצה לספר לכם. הייתי כל כך רעבה שהצלג בהמות ערימה עמד על יד המטבח. אסור היה לנו להתקרב לזה, אבל אני התקרבתי וגנבתי צלג בהמה מתוך רעב. כשאני התעוררתי על זה שאני אלך לגנוב צלג בחינם שאני כל כך רעבה, לאן הגענו? המחשבה, לאן הגענו שנצטרך לגנוב, שאני אלך לגנוב צלג בחמה, שאני כל כך רעבה ואני עם 3 בחורות שהיינו ביחד. נחלק על זה, אז בלתי אפשרי היה לתאר את המחשבה ואת ההתעוררות הזה, לאיזה שפל ירדנו. הזמן עבר, הוא באופן מיוחד רע לא עשה לנו. לאכול יותר, ראש המפקד של המחנה לא היה יכול לתת כמו שהוא קיבל הצבא, אבל רע באופן מיוחד לא עשה לאף אחד. עבדנו במחנה, עברו הזמנים, הגענו לאפריל, מאי, התחלת אפריל, והאמריקאים כבר התקרבו למחנה. במחנה, והוא שלח אותנו, כפר הבית חרושת לא יכלה לעבוד, הוא שלח אותנו לשדה להוציא עשב, להוציא לבנים מהעשב בשביל להסתיר את הבית חרושת. נו, אז אחד מאיתנו שאל אותו, היום שנגמר כבר המלחמה, למה אתה שולח אותנו? הוא אמר, אני יודע מה אני עושה. אם אני יכול כל יום לרשום שאתם עובדים בשביל הבית חרושת, אתם בידיים שלי ואני אשמור עליכם. לא יקרה לכם כלום. זה מה שאמר. חוץ מזה דילגתי על הקריסמס. אתם יודעים מה זה? חג הנוצרים.
והוא בא ואמר לנו חג שמח. אחד מהבחורות שאל אותו, איזה חג שמח? זה לא חג שמח לנו, לא החג שלנו. כן, זה החג של המשפחה, זה החג של האהבה של המשפחה. אז הבחורה שאל אותי, תגיד, איפה המשפחה שלנו? אז הוא אמר, איפה המשפחה שלי? בן אחד נפל ברוסיה, נכד אחד נפל פה, ואני פה במקום שאני אהיה עם אשתי ועם יותר משפחה. שתקנו, עבר הזמן. אז לא היה בכל זאת איזה רגש אנושי. הגיע הזמן שהוא לא היה יכול להחזיק אותנו קצת במחנה, ולא היה יכול לשלוח אותנו לפי. אנחנו לא עשינו שום דבר, שכבנו תחת הכפיפים. לא עבדנו שריים. לא ביקשו מאיתנו עבודה, החיילות לקחו אותנו, החזירו אותנו, אבל כבר לא עבדנו. באפריל כבר מתחילים ללבלב ניצנים קטנים של עלים. התחילו לצאת, את זה אספנו ואת זה אכלנו. תוספת מזון, כמה זה היה, מה זה היה, אני לא יודעת. כשהוא קיבל את הצו לקחת אותנו לבוכנוואלד, למחנה השמדה, אז לאט לאט ברגל, בקצב שלנו, איך שיכולנו ללכת, הלכנו. בערב הגענו לאיזשהו כפר, והוא הכניס אותנו למדבנים גדולים, ועל יד כל מדבן היה שומר, והוא אמר לנו, אל תפז... משני הצדדים של הכביש היה יערות. אל תלכו ליערות, אל תתפזרו, אל תברחו, בגלל שביערות יכולים להיות עוד אסוסים והם יגמרו אתכם. תשארו איתי, אני אחראי אליכם, ועד שאני איתכם, אז לא יכולים להשמיד אתכם. בסדר, הלכנו 5 ימים פחות או יותר, ולילה אחד הוא השאיר הודעה, הם ברחו, הסוסים ברחו, השאירו הודעה להתפזר. קבוצות קטנות שהתפזרו ליערות וילכו כולם לחוץ, אם תופסים קבוצה קטנה, אז גומרים קבוצה קטנה, אבל לא יתפזר. יכול להיות שיהיה לכם קבוצות חדות, יהיה לכם מזל ותגיעו לחופש. והם ברחו ועזבו אותנו. אז 25 בחורות אנחנו התאספנו לקבוצה, והתחלנו ללכת ביער. הגענו לאיזה כפר חווה. מהחווה, הבעלך היה איזה גרף, אני יודעת, שומרים, אבל בתוך הכפר הם עבדו ויכלו להסתובב. הם ראו אותנו, נתחילו איזה מין אור ועצמות על 2 רגליים הולכות פה. אז הם שחטו שם כבש, והם בישלו שם כבש, לקחו מהגרמנים גזר ותפוחי אדמה, מהפועלים הגרמנים האלה, אני זוכרת, בישלו את הבשר עם הזה ונתנו לכל אחד ספר מלא. לא נתנו יותר מדי, שבבת אחת שאנשים היו כל כך רעבים, לא יכלו שיכלו למות מזה, בבת אחת ממלאים את הקיבה. בשכל הם עשו את זה. אז הם לקחו אותנו תחת הכנפיים שלהם, איך אומרים את זה. הם אחר כך דאגו לנו.
היה שם פרות, הביאו לנו חלב, הביאו לנו מזון, הם הביאו. בוודאי שאת המחסן מזון של החיל הזה, של הגרף, אנחנו פתחנו, ומה שהיה אכיל אנחנו בישלנו ואכלנו. זה כבר, הגיעו לא רחוק מהחווה הזה הלך כביש. היה כביש, ועל הכביש הזה שמענו שבאים הטנקים האמריקאים. איך שיכולנו סחבנו אלינו את עצמנו עד הכביש. על העיניים של האמריקאים ראינו שאיך אנחנו נראים. אור ועצמות וקושי זזים. אז הם התחילו לזרוק לנו חבילה שוקולדה, חבילה מזון מה שהם קיבלו. אז כבר פחות או יותר היה. ישבנו שם עד גמר המלחמה, אפילו יותר קצת. לא היה עוד שום דבר, לא היה שום סידור. שתתרשמו מהאמריקאים, זה גם כן סיפור נחמד, שהם תפסו מחסן מזון של הגרמנים, הם לא נתנו לנו, הם לקחו את זה לפועלים הגרמנים שם. תפסו מחסן בגדים של הגרמנים, לא נתנו לנו, הם לקחו את זה גם לגרמנים. אנחנו תפרנו לעצמנו בגדים מהכלי מיטה של הגרמנים ומהחולצה של הגרמנים, של הפריץ הזה שישב בארמון, ואנחנו מהדיר יפה נכנסנו לארמון וישנו במיטה של הפריץ. הוא ברח, הוא פחד, הוא ברח. נשאר שם הארמון, נשאר שם בית גדול, נשאר שם מיטות, נשאר שם כלי מיטה, נשאר שם דברים שהוא לא לקח. אז אנחנו תפרנו מזה לעצמנו משהו שיהיה בכל זאת מה להלביש. המלחמה נגמר ב-5 למאי ב-1945. מה אנחנו נעשה פה? לא יכולים לשבת עד בלי די. נלך לחפש את המשפחה, מי היי, מי לא חי, ידענו מה קרה כבר, אבל אולי בכל זאת נשאר מישהו. 10 בנות התארגנו, אנחנו מתחילים ללכת לכיוון הונגריה. פעם הלכנו ברגל, פעם הלכנו עם טרם, עד שהגענו למינכן. מינכן זה עיר גדול במזרח גרמניה. שאנחנו היינו במערב, היינו כבר קרוב לגבול צרפת. אנחנו היינו, המחנה שלנו היה במערב, ובמזרח הגענו עד שם. שם פגשנו אמריקאי יהודי חייל. התחלנו איתו לדבר, רוצים לחזור. הוא אמר, אין לכם מה לחזור, לא תמצאו בין אחד ישמידו את כולם. הבריגדה של הארץ היו, אתם שמעתם מהבריגדה, בבריגדה היו נהגי משאיות יהודים, והם עברו דרך העיר הזה, הם עבדו לאנגלים. אז הלכו לשם, ושם
זה הדרך שלהם, אם אתם תתפסו אותם, הם יברחו אתכם לאיטליה ותוכלו לבוא ולמשך הזמן תגיעו לישראל. טוב, אנחנו הלכנו וחיפשנו אותם יום, יומיים, 3 ימים, לא פגשנו אותם, או לא הלכו, או אנחנו לא ידענו את משהו פספס, לא פגשנו אותם. זה לא עסק, אנחנו לא נשב פה. לא היה לנו איפה לישון, לא היה לנו לישון. לא היה לנו כלום. הבחור החייל האמריקאי הוא עוד דאג לנו קצת על מזון. זה היה לנו עוד איכשהו. והחלטנו שאנחנו נמשיך. הגענו למחנה פלדפין, זה היה מחנה של הצלב האדום שאספו את הילדים, אספו את האנשים שברחו מהמחנות ורצו להגיע לארצות המוצאה שלהם. אז אנחנו 10 בחורות מהונגריה רצינו להגיע להונגריה. להונגריה עוד לא הלכו טרנספורטים, לא הלכו עוד קבוצות, הלכו לצ'כוסלובקיה. בסדר, צ'כוסלובקיה זה עוד יותר קרוב להונגריה, נלך איתם. אז הגענו לפראג, זה עיר הבירה של צ'כוסלובקיה. אני דילגתי פה שאנחנו רצינו עוד לעבור דרך אוסטריה להונגריה, ושם היה גבול בין הרוסים ובין האמריקאים. היינו צריכים לעבור על גשר, ובגשר עמד שמירה. תפס אותנו השמירה ולקח אותנו לבית סוהר. יופי, מהפך לפחד. הגענו. ישבנו בבית סוהר שמה, ומה שאנחנו אמרנו לאמריקאים זה היה שלהם. מה הם יכולים לעשות? להרוג אותנו? יותר גרוע לא יכלו לעשות. זה היה לנו כבר כל כך אותו דבר, לחיות ולהרוג אותנו, זה כבר לא היה... לא התייחסנו בחיים. אחרי שרבנו איתם, אז הם נתנו לנו לצאת, ואז הגענו למחנה שאספו את האנשים, משם הלכו הקבוצות לארצות שלהם. אז עם קבוצה של צ'כוסלובקיה אנחנו הצטרפנו, 10, שזה בכל זאת עוד יותר קרוב להונגריה. בפראג, זה העיר הבירה של צ'כוסלובקיה, הלכנו לצלב האדום. הנה אנחנו פה רוצים להונגריה, אנחנו יוצאי הונגריה. הם סידרו לנו גם כן רכבת מסע, שוב פעם בלילה הגענו לתחנת רכבת לבודפשט. בודפשט זה עיר הבירה של הונגריה. הגענו בלילה. עובדי הרכבת ראו שזה לא סחורה פה, אנשים ישנם. אז עלו עלינו, אתם סיפרנו להם, תשבו בשקט עד אור בבוקר. באור בבוקר יש לג'וינט משרד, אמרו איפה בבודפשט, תלכו לשם, שם הגיעו כבר רשימות מאנשים שניצלו, שחיים, שם תוכלו אולי לקבל איזשהו הודעה מהקרובים שלכם. בסדר, התחיל הבוקר, התחילו ללכת החשמליות,
לא רציתי ללכת למשרד הזה, אני אמרתי שאני אחפש קודם את אמא ואחותי שהיו בבודפשט. אמרתי שאחר כך אני אספר את הסיפור הזה, ונראי בדירה הישנה שלהם, אם אני אמצא אותם, מה טוב. עליתי על השמאלית, בא המבקר כרטיסים, כרטיס אין לי כסף, אין לי, אני רוצה להגיע לרחוב זה וזה, אם אתה תיקח אותי טוב, אם אתה לא תיקח אותי, תוריד אותי בתחנה הבאה. הוא לקח אותי עד הרחוב הזה, משם עוד ברגל כמה צעדים, הגעתי לשער של הבית איפה שאמא היה ואמא היה דירה. בא מישהו, לא שאל, את מי את מחפשת? אמרתי, את שם של אמא אני מחפשת, היא הייתה גרה פה לפני המלחמה. כן, היא שמה בדירה שלה על הקומה שלישית. איך אני הגעתי לקומה שלישית? אני לא יודעת. הגעתי לקומה שלישית, צלצלתי על הדלת, ואמא פתחה את הדלת. בדירה הזה היה 3 חדרים, חדר גדול של ההורים, היה שם איזה חדר מעבר קטן יותר וחדר עוד יותר קטן, זה היה החדר של אחותי. אני לא הייתי איתם, אני לפני המלחמה גמרתי בית ספר, הלכתי לעבוד בספר ומהספר לסבתא, עם סבתא ביחד נסענו לאושוויץ. אז אמא שואלת אותי, איפה סבתא? סבתא עלה לעכשיו, לא האמינה. אמא לא האמינה לי שסבתא עלה לעכשיו. היה בי שנאה עצום נגד ההונגרים. והגברת שהיה גר בחדר הגדול, דירה שלה קיבלה פצצה והעבירו אותה לדירה של היהודים, שאת היהודים לקחו לגטאות גם בבודפשט. אספו אותם לגטאות. אז אמא אמרה לי שתלכי למטבח משהו, לא יודעת בשביל מה. אמרתי, אני לא אלך שם, שאני לא יכולה להונגריה הזה להגיד בוקר טוב. כל כך שנאה היה בי נגד ההונגרים שלקחו אותנו בצורה כל כך אכזרית, שלא הייתי מסוגלת להם להגיד בוקר טוב. הייתי כמה יומים אצל אמא, חיפשתי, אולי אני יכולה, רציתי ללמוד, אולי אני יכולה להיכנס לאוניברסיטה, אולי אני יכולה משהו לעשות. לא קיבלו, לא עלה. בינתיים אספו על יד עיירה אחת בהונגריה ילדים יתומים יהודים שאיכשהו הסתדרו ואיכשהו היו אצל הגויים, והגויים הסבירו אותם לקהילה יהודית, לא יהודים. אז שם היה הכשרה של ילדים כאלה. ילדים כאלה מכל הגילים, מכל הסוגים. כי ממשלת הונגריה דרש בית ספר בשביל הילדים. מכיוון שאני גמרתי בהונגריה הסמכת מורה היה לי, גמרתי סמינר של מורים, אז לקחו אותי בתור מורה, היהודים כבר, להכשרה הזה, והייתי שם כמה חודשים מורה, אחת והסיפור השני, מה שהצפתי לכם מבודפשט, מה שאמא ואחותי עשו.
לקחו אותם לגטו, ומהגטו לקחו אותם למחנה, לשלוח אותם לגרמניה ברגל שכבר חסר רכבת לא היו, פספסו ורכבות לא היו. רצו לשלוח אותם להשמדה לגרמניה. אמא ואחותי היו בתוך המחנה הזה, זה לא בתוך המקום הסגור הזה. ואמא רצתה לברוח שם, הם רצו שם שזה פריצה ולכות. ידעו ששולחים אותם ברגע לגרמניה, לא רצו, הם רצו להסתתר, הם רצו באיזושהי צורה לחיות, להסתתר בבודפשט. שוטר הונגרי שמר עליהם, שאל אותי איפה את, מה את עושה פה? אמא אמרה להם אני מחפש שירותים. אז השוטר אמר שם השער הכניסה, ואחתי עד שאני אלך, אז תפתוח אותה. ככה שביניהם היו גם כן אנשים, לא הרבה, אבל היו אנשים. אמא ואחותי הלכו לאיזה מכיר, בעצם זה היה משפחה שהיה להם בית מלאכה לתיקון אופניים, אופנות במרתף. לרדת למרתף היה כמה מדרגות מעץ, ולא היה קשור, לא היה בנייה, זה היה על יד הכניסה, זה היה קשור לשם, אבל זה לא היה שם בנייה, מדרגות עץ. אז הם הגיעו למכיר הזה, הוא אמר, אתם תשארו פה ואתם תשכבו תחת המדרגות. 6 שבועות אמא ואחותי שכבו ביום בלי לזוז תחת המדרגות, שהבית מלאכה הזה עבד. אנשים באו והלכו, אז פחדו לזוז, לא שירותים, לא שום דבר. בערב שהוא סגר את בית מלאכה, הזיז את המדרגות, אז הם היו יכולים ללכת לשירותים, יכלו קצת להתרחץ, היה שם מים, והוא השאיר להם מזון המינימלי, הפחות ביותר מה שלא היה. אז ככה הם 6 שבועות. אחרי 6 שבועות כבר בלתי אפשרי היה תנועה ברחובות. היה שם קרב בין הגרמנים והרוסים, גרמנים, הונגרים ורוסים. אז הוא נתן עם הניירות מזויפות וגם לאחותי. אז הם יצאו. אחותי הלך לעבוד בבית חולים של הגרמנים, שבתוך העיר שם לא יחפשו אותו. הגרמנים, היא לא יצאה מהבית חולים הזה, רק אם היה גרמניה. אם היא הלכה, אם היה לגרמניה, אז ההונגרים לא ביקשו אותו. אמא גם כן מצאה לה מקום עבודה באיזשהו בית גדול, המעלית, היא עבדה עם המעלית, היא שמרה על המעלית, היא עבדה שם עד סוף המלחמה. בינתיים בהונגריה שכבר לא יכלו אפילו ברגע לשלוח את היהודים, אז מהגטו אספו את היהודים וירו אותם בתוך אדונה. זה נחל גדול שעבר את בודפשט. אז העמידו את היהודים בשפת הנהר וירו בהם בתוך הנהר. מי שירו, מי שפגע, נגמר בתוך הנהר. מי שהיה קצת יותר שכל, יותר תושייה, יותר
רצון להיות, אני לא יודעת איזה מילה אני אגיד, לפני שירו בו הוא קפץ בדונה, נפל בדונה מכוחות עצמו וצחק תחת המים עד החוף השני, זה היה איזה 3 קילומטר, נהר גדול מאוד, ככה ניצל, היו כמה ניצלים. המים של הדונה היה אדום מהדם של היהודים. זה היה משהו נוראי. זה היה, אלה ששלחו ברגל לגרמניה, היו חלק שירו בהם בתוך המסע, היו אלה שהגיעו לגרמניה, אז השמידו אותם, פשוט מאוד השמידו אותם. זה היה הסיפור של יהודי הונגריה. עכשיו חבר'ה, למי יש שאלות בבקשה לשאול אותנו? גם סבתא שלהם נשארת בגיבול ז'וז'י מאירי? כן, הכרתי אותה, זיכרונה לברכה, היא גם כן הייתה ניצולי השואה. היו פה יותר אנשים ניצולי השואה. עכשיו אני נשארתי לבד. כן, בבקשה. בת כמה הייתי? מה אמרת? בת כמה הייתי? אני הייתי בת 20, הייתי בריאה, הייתי צעירה, יכולתי לצעיר. מתי זה לקח בערך שנה ומשהו, 21 ואפילו לא חצי. עוד יכולתי לשרוד, עוד היה לי הכוח. יהודית, את חזרת לגרמניה או להונגריה אחר כך? אני לא, מהארץ אני חזרתי להונגריה, שאמא שלי נשאר בהונגריה, באתי ארצה ואמרתי לאמא ואחותי, אני אראה מה פה המצב. זה היה בשנת 46. מה המצב בארץ, איך אני יכולה להסתדר? אם אני אסתדר ויהיה לי על מה, אז אני אקרא אתכם ותבואו אחריי. המון זמן לקח עד שהסתדרתי, פה עוד לא היה מדינה, לא היה עבודה, לא היה לי חדר, לא היה לי באוהל גרתי, לא יכולתי לקרוא אותם. כשאני קראתי אותם, אז קיבלתי, בינתיים אחותי התחתנה ונולדו לה 2 ילדים, ואמא התחתנה עוד פעם. אבא שלי, זיכרונו לברכה, נפטר עוד לפני המלחמה. ככה שאמא התחתנה עוד פעם, אז קיבלתי את התשובה שבלי שפה, שאני אעבוד עבודה פיזית, אני כבר יותר מדי זקנה. שאני אהיה על חשבונך, אני יותר מדי צעירה. זה היה התשובה. אז היה לה החדר שלה, היה לה הדירה שלה, היה לה פרנסה, היא עבדה אצל הג'וין, אז היא הייתה מסודרת. בעלה עבד גם כן, אז החיים המסודרים על החיים הבלתי נודע, היא לא רצתה לעבור. אבל היא הייתה פה פעמיים בביקור. בביקור היא הייתה פה, גם אחותי הייתה פה בביקור. לא, את הצטרפת אולי לאיזשהו מסע של תלמידים שיוצאים למשלחות? לא, אני לא יכולתי. לא יכולת? אני לא יכולתי לחזור לגרמניה. ופעם ראשונה, 3 פעמים הייתי בהונגריה לבקר את אמא ואחותי. זיכרונם לברכה, גם אחותי איננה. מזמן. קיבלתי איזה דחייה, איזה גועל מהונגריה, שזה היה איתי עד שלא עליתי חזרה בווינה על האל"ל. אז לא היה עוד קשר ישיר בהונגריה.
לא היה קשר דיפלומטי ולא היה קשר ישיר עם מטוסים להונגריה. דרך וינה הייתי צריכה לנסוע. ברגע שעליתי על אל על, אני בבית. זה היה נורא. נורא היה פעם ראשון לחזור להונגריה. אני ראיתי את הדונה שאז זה כבר מזמן לא היה אדום, בעיניי שלי הדונה היה אדום. ותשלומים מהגרמנים, הסכמת לקבל? קיבלתי משהו. לא רציתי לקבל בכסף, אי אפשר לשלם על זה. בסוף שכנעו אותי שמה, לשאיר להם גם כסף, לפחות תבזבזי הכסף פה. אני יודעת שטובה ריינית כן לקחה את התשלומים, היא לקחה כמה שיותר, כי היא אמרה כמה שיותר לקחת מהם, שיהיה להם פחות, ולעומת זה סבתא שלי לא הייתה מוכנה לקחת תשלומים, היא לא רצתה שום קשר ולא לקחה שום אגורה מהם, לא הייתה מוכנה לקבל. אני גם לא רציתי שום קשר איתם ולא רוצה לראות אותם ולא רוצה לשמוע את השפה הגרמנית, אני מדברת גרמנית, לא רוצה לשמוע. אפילו בטלוויזיה יכולים לתפוס גם את גרמניה, גם את הונגריה. ואני לא רוצה לראות את התוכניות של ההונגריות גם כן. נורא מצטערת שעם בעלי אני מוכרחה לדבר הונגרית. אבל איזה תחייה כזה, זה נשאר איתנו עד סוף יום. עדן, אז גם רציתי לשאול משהו? הבנות שהיו איתך במפעל, את יודעת מה קרה איתן? לא. 3 בנות שבאו איתך? לא, אני אחר כך הגעתי לחג שרב עם פועל המזרח, הגעתי לארץ והבנות התפזרו אחר כך, לא יודעת מה קרה איתן. לא נשאר קשר, אפילו שאלה לא היו כולם מתו העיר. אתם רוצים לדעת? בת כמה את עכשיו? עכשיו בת 84. וקשה מאוד לזכור על הדברים האלה. היה לי קשה מאוד לספר לכם. כתבתי חוברת על המשפחה שלי, על כל החיים שלנו, שהם ידעו מאיפה אנחנו באים ומה היה העבר של המשפחה. אבל בכל זאת, יש איזשהו, אסביר לכם, איזשהו נקמה. רצו להשמיד אותנו, ואנחנו פה. הקמנו משפחות, הקמנו ארץ. הקמנו ארץ לתפארת. תראי עוד ארץ אחד, איפה שיש מדע וחקלאות והכל כמו שאצלנו יש. יש בעיות, מובן מאליו, בכל מקום יש בעיות. אבל מדינה לתפארת הקמנו. ולא לרדת מפה, ללכת לטייל, ללכת לראות כל העולם, המקום שלנו פה, אך ורק פה. היותר גדולים ביניכם למדתם כבר היסטוריה. אתם למדתם על הרדיפות מהרומאים, מהבבלון, ממצרים, מגירוש צרפת, מהפורטוגל. ספר היסטוריה של עם ישראל. תמיד תמצאו אין דור שלא יהיה באיזשהו מקום רדיפות נגד היהודים. ועל זה תזכרו. רק פה המקום שלכם. זה מה שאני...